שנציגי המשפחה והקהל מברכים את הזוג על היצירה החדשה שיצרו. אנחנו ממשיכים במה שהתחלנו קודם, אני אשאיר את הברכות, בסוף כל ברכה אני אעשה לכם סימן ברור לאמן, ואתם? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר האדם. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עד יד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. אמן. סוס תציץ ותגל להכרה, וקיבוץ בניה לתוכה בשמחה. אדוני אלוהינו יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה, כל חבן וכל קהלה. בוא נעשה את זה עוד פעם. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל קהלה, כל מצלות חתנים מחופתם, ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני, משמח חתן עם הכלה. אמן. ועכשיו, אחרי שנעשתה הבחירה של נטשה ואורי ונטשה, נערכו הקידושים, והתברך הזוג בברכות, נשאר לנו לשבור את הכל. ולפני שבירת הכוס, אני רוצה להגיד לכם דברים שלא כתובים בטקס. יש גם הפתעות. את הכוס ישברו, כמו שאתם רואים, אורי ונטשה ביחד, לזכר חורבן ירושלים של ימי בית המקדש שחל בתשעה באב, וגם להזכיר לנו שיש עוד הרבה מלאכה לעשות. לפני השבירה אתם תגידו את הברכה. אם אשכחך לא יהיה אני. אם אשכחך לא יהיה אני. בבקשה. 1, 2. מזל! And down the track